שלום. אני אנה טימופה. בת 27. I'm from Australia. תנו לי להוציא את הקול שלי. אני כותבת. יש לנו ייעוד בחיים. אתה זמר אדיר. אתם החזרתם לי את התקווה. זה ממש ראוי להרצה. אתה כן הכי גדול שאני מכיר. בישראל. ברוכים הבאים לאקס פקטור. בשידור חי יעלו הטובים ביותר, ואתם תחליטו מי יישאר. שלב ההופעות החיות. אקס פקטור, ההופעות החיות, שבת ברשת.